לא הכרתי את עמירם, מעולם לא דיברתי איתו, גם לא עם אשתו. פתאום קלטתי, יש פה משהו מטורף. לקחתי במסגרת העבודה שלי טרמפיסט מהכפר דומה, מרואן, ערבי מבוגר. הוא פתח את הפה ואמר לי ממש במילים האלה, אריאל, אני נשבע לך בחיים של הילדים שלי. זה מישהו מאצלנו מהכפר, זה לא אתם היהודים, וזה היכה בי. בן אדם חף מפשע, יושב בתנאים הכי קשים במדינת ישראל, לכל ימי חייו, רק כי הצליחו לשבור אותו בעינויים קשים. I've seen the other evidence that was not allowed in the case, and it's very clear that he didn't do it. החלטנו שאנחנו לא יכולים לשתוק על העוולה ואי הצדק שקורה פה במדינת ישראל. כשאח שלנו נמק בכלא כבר מעל 7.5 שנים. מי נותן גיבוי לאכזריות כזאת? מאות רבנים, אישי ציבור ויהודים פשוטים שעד אתמול בקושי הכירו, החליטו לשים לזה סוף ולהצטרף. בינתיים הצלחנו להקל במעט על התנאים, אבל אנחנו דורשים צדק עד הסוף. כוונתנו לעשות תחקיר עומק על מנת להגיע לחקר האמת, להציף את הנושא בפעילות הסברה והפגנות, יחד עם לחץ ציבורי על מקבלי ההחלטות, משפט חוזר שיוציא את האמת לאור, כי לא יכול להיות שעמירם יישאר שם לבד. עם ישראל, אני מבקשת, עזרו לי להחזיר את בעלי הביתה. הצטרפו אלינו ותרמו.